טוב, אז מה קורה חברים? אני פה עם אלי, ועכשיו אנחנו עשינו אתגר 3-3. כמו שאתם רואים, אין פה יותר מדי משחקים. זה המשחק הראשון. אחד. אפילו נראה לכם. כן, אין פה משחקים. אפילו מאור נכנס רק עכשיו. בואו נראה, נכנסתי רק לפני כמה דקות. אז קודם כל בואו נראה לכם את המשחק, חברים. אלי התחיל עם התקפה מטומטמת, אני התחלתי עם התקפה מצוינת. הוא שם אליקסר קולקטור, שמתי לו רוקט, בלה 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 בלה. שם עוד אליקסר קולקטור, שמתי לו פיירבול, שמתי לו עכשיו גובלין ברל. לא, כאן ניסיתי להקפיא את הרוקט שלו, אבל זה לא עבד. נראה לך שזה היה כן? אוקיי. היית חולם, זה היה. פה זה מתחיל להיות הקטע המעניין. בואו נראה. כשיהיה לי 6 אליקסיר קולקטור, פף תעשה פף. סלו מושן. לא, חכה, אפשר לי עוד הרבה זמן להוריד לך. אפשר לי עוד הרבה להוריד לך. הנה. אוקיי, חברים. אלי שם פה עוד אליקסר קולקטור. שמתי פיירבול. ואז פיירבול. לא, הוא שם פה פיירבול בצד כאילו. ואז, חברים, הנה הגיע הרוקט. בכלל חשבנו שזה בכלל לא ילך, זה בכלל לא יצא באותו הזמן, חברים. בטח הייתה בעיית אינטרנט או משהו. שמנו רוקט. אתם רואים שלא יצא אחריי, וחברים, זה קרה. ראיתם? שלא יצא בכלל אחריי. לא ידענו בכלל שזה כאילו עומד לקרות. זה לא תכנון בכלל. בהצלחה במבחן. בהצלחה במבחן במדעים, כולם. וביי.